אלעד, עיר ואם בישראל. אלעד, העיר שקרובה אליך. מרחק 12 דקות נסיעה בלבד מבני ברק וכמחצית השעה מירושלים, אלעד נמצאת ממש במרכז, עם נגישות מרבית לצירי התנועה המרכזיים של ישראל. באמצע שנות ה-90, עקב הגידול הרב באוכלוסייה החרדית בישראל, הגיעו ראשי הציבור החרדי להסכמה עם הנהגת המדינה בדבר הקמת יישוב חרדי דתי במרכז הארץ בין ירושלים לבני ברק. העיר אלעד הוקמה ביוזמת ראשי וגדולי הדור, וזו עיר ייחודית, והמטרה בזה הייתה כדי להקים עיר של תורה, שאתה קם בבוקר במקום של שלווה, מנוחה, ושאתה בנקיות מכל הלך הרוח של הרחוב. במוצאי חנוכה, ה' בחודש טבת תשנ"ז, הונחה אבן הפינה לאלעד. מאז ועד עצם היום הזה נמשכת תנופת הבנייה והעשייה באלעד. בשנת 1998 אלעד מוכרזת כמועצה מקומית, ועם מלאת עשור להיווסדה, אלעד הופכת לעיר במחוז המרכז בישראל. שטח השיפוט שלה משתרע על כ-2,500 דונם. קצב הריבוי הטבעי שלה ב-2007 הוא הגדול בארץ. עיר פורחת ומשגשגת, דוגמה ומופת לערים בישראל. קצב ההתפתחות של אלעד הוא היה מהמדהימים ביותר שראינו בתקופות האלה. אלעד היא חדה מאוד בנתונים, גם של קצב הגידול וגם מבחינת הגירה חיובית לטובת העיר. נבנו פה ונבנים מאות יחידות דיור חדשות. זה יוצר לנו תהליך שהרבה משפחות צעירות מגיעים לאלעד, וביחד זה נתון חשוב מאוד למערכת החינוך. אנחנו שותפים בתקציבים שוטפים לתוך בתי הספר. התקציבים האלה ניתנים על ידי עירייה מדי חודש בחודשו לטובת המוסדות. אנחנו שותפים בבינוי מלא בכל מוסד ומוסד. אנחנו שותפים בכל מה שקשור לגני הילדים, גם בתוכניות בינוי וגם בתוכניות נוספות. מבני בתי ספר באלעד הוא פשוט מהפכה אמיתית. אם לפני 3 שנים רוב תלמידי אלעד היו יושבים במבנים יבילים ובקרוונים, אז לקראת השנה הזאת אנחנו יכולים ברוך השם היום לספר ולומר בבשורה חיובית מאוד, שלקראת תום השנה הנוכחית 90% מילדי העיר ילמדו במבני קבע, כשהשאר, שזה 10%, יהיו במבנים יבילים. בעיקרון העירייה שותפה חזקה מאוד בכל מה שקשור בחינוך בתוך בתי ספר. באלעד הכל לומדים תורה, מתינוקות של בית רבן, ילדי תלמוד תורה, תלמידות בתי הספר, תלמידי ישיבה, ועד אברכים בכולל, איש על שבטו, איש על דגלו, כולם עוסקים בתורה. ובכל שעה קולות התורה מהדהדים ברחובות העיר. תחת דגל יחד שבטי ישראל מתכנסים באלעד בני כל הזרמים המרכזיים ביהדות הדתית, ליטאים וחסידים, ספרדים ואשכנזים, חרדים ודתיים לאומיים. כל אלה מצאו את ביתם בעיר אלעד, חיים בכפיפה אחת בהרמוניה מופלאה, איש איש על פי דרכו ומסורתו מימים ימימה. אין ספק שהעיר הזאת שהגיעה למעמד של עיר בתוך תקופה קצרה, זה אולי כחלום. ובעיר הזאת, ברוך השם, הוקמו מוסדות שנותנים מענה לכל מגוון המגזרים של הציבור. קרי בחינוך, בפעילות הציבורית, בליכוד, בהתאחדות, בפעילות המשותפת. שאין לזה אח ורע בשום מקום. אפשר להגיד שהעיר הזו נהפכה במשך השנים המעטות שהיא קיימת למרכז רוחני בארץ ישראל, עם חן וחסד מיוחד של העיר הזו.
אנחנו כמעט 60% מתושבי עירנו הם מתחת לגיל 18. ביטוח לאומי עשה איזשהו תחקיר בנושא הזה. הגדירו אותנו כעיר אלופת הילדים. זאת אומרת שהקצב של אלעד הוא הגבוה ביותר שיש במדינה. אם בשנותיה הראשונות תפקדה אלעד בעיקר כעיר לוויין, כיום המסחר והתעשייה בעיר מתפתחים והולכים. מפעלים וחברות תעשייתיות גדולות החלו לגלות את הפוטנציאל של העיר ואת איכות התושבים, ופותחים בעיר סניפים המהווים עוגן כלכלי הולך ומתחזק. באלעד לא היה פתרון תעסוקתי, לפחות בתקופות הקודמות. בתקופה הזו שמנו לנו למטרה אמיתית לפתור את הבעיה התעסוקתית של העיר. יש פה ציבור נפלא, נשות אברכים שרוצות מאוד להביא אל ביתם את הפרנסה בכבוד. פרצנו מחסומים בצורה מוחלטת, גם בכל מה שקשור למוטורולה וחברות נוספות, מירס, גאודה וכדומה. המגמה היא אמיתית וזה הולך וילך ויגדל בעזרת השם. עיר ואמת שלנו לה. המגמות של אלעד הן ברורות מאוד, כעיר של תורה, כעיר של אחדות, בכל מה שקשור לקהילות עצמם. התוכנית שלנו בעזרת השם בעשור הקרוב לראות עיר גודלת, פי כמה וכמה מהנתונים שאנחנו בעצם מצויים בהם היום. אני מדבר גם מבחינת שטח העיר וגם מבחינת כל הפרויקטים שבעצם צריכים לראות בעיר מסודרת. נפתחו ישיבות בתקופה הזו ויפתחו כהנה וכהנה ישיבות וסמינרים לבנות. אין כל ספק שבסך הכל ההישגים שלנו בשטח הם מהגבוהים ביותר שיש בארץ. אלעד, אלעד, מקום כה נפלא מיוחד, כולם מרגישים כמו לב אחד, עיר ואמת שלנו לעד. אלעד, אלעד, מקום כה נפלא מיוחד, כאן מזרח מערב מתאחד לא יחדיו, עיר ואמת שלנו לעד. אלעד, העיר שקרובה אליך.